שלום לצופים שלנו, היום נספר לכם כיצד לאלץ את השרירים שלנו לגדול ולהתחזק כמובן בטכניקות אימון שונות, אך כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. Bodybuilding and fitness by Kobe Esser. For a consultation session at the clinic, contact us at 0528567140. אחת הסיבות העיקריות שאנו הולכים לחדר כושר היא לבנות מסת שריר. אז להלן מספר טכניקות שיסייעו לכם להוסיף ולעלות במסת השריר ובכוח. טכניקה ראשונה היא טכניקה נגטיבית, כלומר חזרות שליליות. בשיטה הנ"ל נותנים דגש בביצוע השלב האקצנטרי של התנועה. ישנם שני שלבים שאנחנו מקבצים את השרירים, השלב הקונצנטרי והשלב שלאחר קיבוץ השריר אנו מעריכים אותו, כלומר שלב אקצנטרי. לביצוע אימונים, אימוני חזרות שליליות, נצטרך כמובן בפרטנר או במאמן אישי שיסייע לנו לעשות את זה. כלומר, אנו עושים, לפחות בהתחלה אנחנו מרימים, סתם גם אנחנו עובדים עליית קדמית, ידיים בעמידה, אנחנו עושים את התנועה, העלייה מהירה וירידה איטית בערך 4-5 שניות. כמובן אנחנו מגיעים למצב שאנחנו כבר לא יכולים לעשות יותר את התנועה, אז הפרטנר כאן נכנס לתפקיד ועוזר לנו, השותף שלנו לאימונים, להרים את המשקל הכבד, ואת הירידה אנחנו עושים לאט ובאופן איטי. וזאת היות, והכוח שלנו בירידה הוא בערך 20-30% יותר מאשר בעלייה, יש לנו יותר יכולות. וככה אנחנו חוסמים את השריר למאמצים יותר גבוהים, בין 20-30% כמו שציינתי, וזה מצב שבאימון נתון אנחנו בעצם לא מגיעים למצבים האלה, להשפעות האלה. יש לציין שבשלב האקצנטרי אנו יכולים לבצע מאמצים כנגד את ההתנגדות שעשויה להיות גדולה, כפי שציינתי, ב-20-30% מהיכולת המקסימלית שלנו ובטווח חזרות נתון. כלומר, את אותו טווח חזרות אנחנו בעצם משפרים את הכוח. כך שהיתרון אינו חשיפת השריר למאמצים או לעומס שלא ניתן להגיע אליו באימון רגיל, רוטיני רגיל. ולכן אנחנו יכולים לחזק את השריר, לגרות אותו להתחזק ולגרות את גדילת מסת השריר. והשיטה השנייה היא, נדבר עליה, דרופסט. דרופסט סטים יורדים. בדרך כלל מאמנים שריר, קבוצת שרירים אחת. למשל אנחנו מתרכזים ב-RM6 או RM10, סתם דוגמה. RM זה repetition maximum וחזרה מקסימלית שאנחנו יכולים להגיע לטווח הזה. ואז בעצם ללא מנוחה מיד יורדים במשקל בדרך כלל 15-20% ומבצעים שוב את אותו תרגיל, את אותו סט. כלומר, אם אנחנו עושים, בוא נגיד, וינץ' פול עליון, מושכים אלינו, אז עשינו סתם דוגמה 8 או 10 חזרות, מורידים 20% מהמשקל לדוגמה, וחוזרים שוב פעם במנוחה, עושים שוב פעם את אותו תרגיל, וכך בעצם חוזרים על הפעולה הזאת בערך בין פעמיים לשלוש פעמים, יש כאלה שחוזרים גם 4 פעמים, זה נקרא דרופסט, זה אותם סטים יורדים. השיטה השלישית היא סטים מורכבים, כלומר סט מורכב, השיטה מורכבת מ2-4 תרגילים שפועלים על אותו קבוצת שרירים, למשל לשרירי החזה, נעשה לחיצת חזה, בנץ' פרס, יחד עם פלייס למשל, כך למעשה אנחנו מתשישים יותר את צבעי השריר בצורה מקסימלית, ומגרים אותם לגדול בעצם. אציין כמובן שישנם שיטות רבות נוספות אשר יסייעו לכם לבנות את השרירים, עליהם נדבר אולי בפעם הבאה. אז כמובן פתחתי כאן שיטות נוספות בהתאם לתגובת המתאמן, כלומר בהתאם לתגובה של אותו ספורטאי צריך להתאים לו באופן אישי, בדיוק כמו שתופרים את תוכנית התזונה, אותו דבר גם לגבי תוכנית אימון או שיטת האימון. וכמובן, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה, אתם מוזמנים לעשות לנו לייק, כמובן לפנק אותנו בלייק, וכמובן להירשם לערוץ שלנו כדי לקבל עדכונים, כמו כן, אתם מוזמנים לשתף את החברים שלכם בקליפ הנ"ל.